רוצים ללמוד? מה? ספירת העומר. ספירת העומר? תזריע מצורע. יש דבר מעניין, בפרשת תזריע אנחנו רואים שכתוב שאישה כתזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים, ונכנסה פה ההלכה באמצע, וביום השמיני ימול בשר עולתו, ושלושים יום ושלושת ימים תשב ודמה טהורה. בכל קודש לא תיגע, אבל מה זה ימי טהורה? מצד אחד אסרו על להיכנס לבית המקדש, נכון? בכל קודש לא תיגע, אבל המקדש לא תבוא. ומצד שני זה נקרא ימי טהורה, למה? כי בכל ה-33 ימים האלה, אם היא רואה דמים, היא לא נתמת בהם. הדמים האלה לא מתמים. ואם נקבה תלד, אז ימי הטהרה כפולים, 14 ימי טהרה, וגם ימי טומאה, סליחה, 14 ימי טומאה. גם אם היא לא רואה דמים, היא טמאה, מעצם הלידה היא טמאה, כן? ועוד 66 ימים ימי טהרה כפול, כפול זה וכפול זה. למה כפול? שמעתי פעם הסבר שהוא אומר, מכיוון שהיצירה של האישה היא יצירה כפולה, נוצרה פעמיים. נכון? פעם אחת נוצרה עם הזכר, שאלוקים ברא את האיש והאישה מחוברים יחד, ואחר כך אלוקים, ואיבן השם אלוקים את הצלע שלקח מן האדם לאישה, פעם שנייה, יש פה שתי יצירות, לכן כל לידת נקבה היא כפולה. אבל למה יש גם טהרה וגם טומאה? הסיבה היא, מכיוון שכשאלוקים יצר את האדם, הוא גם נתן בתוכו כוחות יצירה. ככה זה יצירה אלוקית. כתוב ויצר השם אלוקים את האדם, ויצר כתוב שני יהודים, אומר רש"י, למה שני יהודים? שני יצרים, יצר טוב ויצר רע. אז בכל אדם יש יצר, זאת אומרת, אלוקים יצר את האדם כפול, ממילא יש באדם כוחות יצירה כפולים. אחד טוב ואחד רע, או ביחד אפילו. כן? יש לאדם, ממילא, כשאדם עושה משהו, כל דבר שהוא עושה יש בו גם טוב וגם רע. גם פרי וגם קליפה. כל דוגמה שתיקחו תמצאו את זה. מה שתרצו. אדם זורע, נכון? מה כתוב? בזיעת הפך תאכל לחם, בעצבון תאכלנה כל ימי, כל סדר דעת תצמיח לך. להצמיח זה דבר טוב, אתה מצמיח אוכל, נכון? צומח טוב, צומח פרי, צומח גם קוצים. לידה, יצירה, נכון? בעצב תלדי בנים. בית, אדם בונה בית. מה כתוב על הבית? מתמסכן. לבנות בית זה טוב. אין סכנה. אז מה עושים? איך לוקחים רק את הפרי ולא את הקליפה? אדם מתחתן. הגמרא אומרת, לקה כתובה דלת בתיגרה. אין חופה בלי תיגרה. קטטה. למה? מתחתנים. דבר טוב, לא? הכי טוב. הכי טוב. כל יצירה, יש בה גם יוד כזאת וגם יוד כזאת. גם יצירה טובה, גם יצירה אחרת. גם יצירת עם ישראל זה ככה. כן? עם ישראל נוצר 210 שנה במצרים. נכון? כך אומר הקדוש ברוך הוא ליום. אברהם אבינו, אתה רוצה שאני אעשה ממך עם גדול? עם שיביא ברכה לעולם? ונברכו בך כל משפחות האדמה? לפי גודל העם, גודל תהליך הייסורים שצומחים כשהוא צומח, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. וכל יצירה היא כזאת. יש הרבה דוגמאות. כל דוגמה שתיקחו, תראו את זה אותו דבר. מה אתה?
יש לזה הסבר, הרבה טעמים בפנים, אבל זה המציאות. מה האדם צריך לעשות? לאכול את הפרי ולזרוק את הקליפה. זאת אומרת, להיות ממוקד ביצר הטוב. לפעמים שואלים אותי, אם יש איזושהי עצה למנוע את צער הלידה, או צער גידול בנים, או צער ההיריון, כולם את הדבר, כן? כולם תהליכים של יצירה. כן? צער ההיריון, או הלידה, או גידול בנים, או הנישואים, וכו'. איך מונעים אותו? איך מונעים אותו? האם אפשר למנוע אותו? האם לעתיד לבוא, נתקן את בעצם תלדי בנים? האם לעתיד לבוא, נתקן את בזעת הפך תאכל לחם? מה? הקללה. אה? הקללה. הקללה, זה צריך לתקן אותה. יהיה מתויגוסקות יפות, יורדים מהביצים. מה יהיה? יהיה תיקון. או, כתוב, לעתיד לבוא, מה אמרת כתוב בתיקון? מוסקאות יצאו מהעצים, מוסקאות יפות. יצאו, סנדוויצ'ים יצאו את סמוכו על העצים. לא צריכים לעשות כלום. בגדים. כן, נכון. היה הכל צומח על העצים, נכון? בגדים, גלוסקמאות וכלי מילת, הגמרא אומרת, נכון? יש איזה היום כבר. יש איזה היום כבר חצי. אתה לוחץ על הגז, קוצר את השדה, נכון? לא צריך... יש לבות שעושה את זה. כן. כתוב באמת אצל נוח, שנוח נאמר עליו, זה ינחמנו ממעשינו ומי? מה זה העצבון? עצבון זה בעצב, בעצבון תוכלן כל ימי חייך. אז נוח קצת מרפא את העולם מעצבון מחטא אדם הראשון. מלמה הוא צדיק? הוא צדיק, אז בשביל שהוא צדיק כבר תוקן חלקית חטא אדם הראשון. חכמנו אמרו, מה השתנה? הוא המציא את המחרשה, את המחרשה, את הקרדום, את זה, כל מיני כלים טכנולוגיים שהם תיקון חטא אדם הראשון. תיקון, קצת, לא לגמרי, עוד יש מה לתקן. אחריו, בדורנו המציאו את הקומביין, אז כאן זה עוד חלק מהתיקון. אבל בכל מקרה יש פה איזה תהליך של תיקון. גם העצבון של הריב הידע הוא שונה. אני פעם קראתי איזה מאמר שאומר שלפני... שנים, נשים היו מתות משעת לידתן הרבה יותר מאשר היום. מה אתה עושה ככה? כן? נכון. נכון? אז יש מספרים על זה, אני אין לי את המספרים פה אצלי, אבל שמעתי פעם את המספרים על זה, המספרים מלמדים שהעסק הזה מתוקן. גם העניין הזה של, מה? יולדים פחות. יולדים פחות. זה גם בעיה. אבל דע לך שבסך הכל העולם הוא פי כמה. היום, ברוך השם, יש בעולם הרבה יותר אנשים מאשר לפני 200 שנה או 100 שנה. הרבה יותר. זאת אומרת, יש בסך הכל הצמיחה. יש מה לתקן, אבל יש, בקיצור, מה שחשוב לדעת שכל תהליך יצירה הוא כזה. יש בו יצר כזה ויצר כזה, מאשר השאלה איך מצליחים לעשות רק את הטוב. אז אתה אומר שיש לעתיד, יש מצב שבו יתוקן העניין הזה. וצדיקים, כמו נוח למשל, זה כבר נתקן, ומהתיקון שלהם, גם יש תיקון לעולם. זאת אומרת, כשנוח המציא את המחרשה, וכי רק לא לבדו, הייתה מחרשה. כל העולם הייתה מחרשה, נכון? אז הוא תיקן. אז הוא תיקן, תוקן. יש דבר מעניין, שלפני 500 שנה, כשהגיעו, קולומבוס הגיע לאמריקה, אז הוא מצא שאין להם מחרשה. הוא אומר שהאינדיאנים הראשונים הלכו לאמריקה לפני נוח. עכשיו, שזה שלא הייתה להם מחרשה, זה עשה להם צרות צרורות. למה? כשאדם זורע בלי שיש לו מחרשה, אז כל שנה הוא צריך, האדמה יורדת בטבעה, מסמיכה פחות, האיכות שלה יורדת. כשיש לך מחרשה, אתה הופך את האדמה, אז אתה, היא מתדשנת מלמטה. לכן היו צריכים, התושבי אמריקה, כל פעם
לזוז, לנדוד מעיר לעיר. מצאו שם עכשיו הרבה ערים נטושות, כי אחרי כמה שנים האדמה כבר לא טובה, אתה הולך לאדמה אחרת. גם היא לא טובה, הולך לאדמה אחרת. ככה בסוף השדה כל כך רחוקה מהבית, עד שאין לך ברירה אלא לעזוב את הערכת לעיר אחרת. כל כך הרבה תרדות גרמה אחרי שעה, כל כך הרבה תיקון הביא נוח לעולם. אז התיקון מגיע מהצדיק. הצדיק שהוא, מכיוון שכל חטא אדם הראשון מגיע מהקלקול של החטא, ככל שיש יותר תיקון בעולם, אז העולם כולו נתקן ומרוויח מהצדיק. הצדיק שמביא גם את התיקון הזה של המחרשה, וגם תיקונים אחרים רוחניים שהעולם נהנה מהם. באמת אלה שהגיעו לאמריקה, מה שראו שם, הקלקולים רוחניים מבהילים. אחד הדברים שמספרים שם, שהם ראו שם איך הם מקריבים קורבנות אדם. מי שקראתי באיזה מקום, שכשהם הגיעו לשם, הם ראו שהמקסיקנים חונכים איזה מקדש, הקריבו שם איזה 100,000 בני אדם קורבנות לאלילים. דבר שלא היה פה. זה לא שאומר שהעמי אירופה היו כולם תלית שכולה תחלת, אבל זה כבר לא היה להם. למה? תוקנו. חלקית תוקנו. אלה שלא עמדו בקשר איתנו, היה שם זוועה של גם עבודה זרה, גם גילוי עבודה, גם שפיכות דמים. כל הדברים שמביאים טומאה לעולם. ומילה גם ההתפתחות שלהם הייתה קשה. לא זכו לכל הברכה. מי שרוצה להבין איזה ברכה המשל מביא לעולם, מסתכל על ההבדל הזה. על ההבדל, איזה תועבות היו שם, לאיזה תיקון יהיה שם אחרי התיקון. טוב, לעצם העניין, אנחנו עומדים מכאן שכל תהליך יצירה יש בו גם את זה וגם את זה. ממילא גם תהליך התיקון, הוא צריך להיות מצב שבו יש יצירה גדולה בלי יצרה. וזה לא קל. כי בזמן שהיה עזרא ונחמיה, אז הם, גמרא אומרת, הם עיטו את כוחו של יצר הרע. ממילא באותו דור כתוב שנלקחה מהם הנבואה. נלקח יצר העבודה זרה, נלקחה גם הנבואה. אבל לעתיד לבוא מה? לא תהיה נבואה, כן תהיה נבואה. תהיה. תהיה. יהיה יצרה או לא יצרה? לא. איך מצליחים לעשות רק את זה ולא את זה? איך הוא לא הצליח ואנחנו כן נצליח? הגמרא אומרת שהוא אמר, אין זה בלי זה. או שניהם או אין אף אחד, תחליט. זה חיצוני. חיצוני. מה זה חיצוני? נראה אותו, אם זה יצרה. לא רוצים אותך, לך. או, אז זה מה שקראנו פה. ביום השמיני מול בשור לטוב. יש לך פה ביצירה גם טומאה וגם טהרה. יש לך שניהם. גם זה וגם זה. יש לך יצר העריות, יכול להיות השם ירחם, ואיזה קלקול, יכול להיות השם, איזה טוב. למשל במצרים. שם היה ערוות הארץ. שם זה היה בשיא הטומאה שלו. לוקחים בני ישראל את כוחה של מצרים, לוקחים את הכוח למצרים, ומה עושים בזה? ובני ישראל פרו וישרצו והרבו ויעצרו מאוד מאוד. לקחו את זה לטוב, זה נקרא ברית מילה. כשאתה לוקח את העולה, זורק אותה. נשאר רק החלק כתוב. אז גם עתיד לבוא, כתוב שאומן השם את לבבך ואת לבב זריך. מה הפירוש? יהיה לך לב חדש, יהיה לך רוח חדשה, יהיה לך עוצמה, יהיה לך גבורה, יהיה לך כוח, יהיה לך עושר. מה לא יהיה לך? עולה. יהיה לך פרי בלי קליפה. זה עבודה. כי הפסוק אומר גם עליך, ומלתם את עורלת לבבכם, ועורפכם לבקשו עוד. מה פירושה? יהיה לו כוח לעמוד בניסיונות? אדם צריך לדעת שתפקידו הוא להיות עשיר, ולא תזוח דעתו. מה להיות עשיר? לא תזוח. ולא תזוח דעתו. שלא יקרא לו וישמע לשורון ויבעט. הוא צריך להיות חזק, בלי שדעתו תרום עליו. כתוב שיוסף מתווכח עם יעקב. נו. כל אומר, לא להגיע לניסיון, זה עדיף מאשר להגיע ולה... או, לא להגיע לניסיון, עדיף מאשר... הוא ברח, הוא אמרה שלא יכול. נכון. זה... ולא ירום לברכה. זה הברכה. אבל אין לך ברירה אם אתה רוצה השראת שכינה. נכון לא רוצים ניסיון.
אבל אין שכינה שורה לחכם וגיבור ועשיר, מה תעשה? אתה רוצה שורת שכינה? רוצה מקדש או לא רוצה מקדש? רוצה או לא? רוצה? אם אתה רוצה, אין לך ברירה. אה? ודאי שרוצה. אז אם אתה רוצה מקדש, הוא עשוי מזהב, אין מה לעשות. ולא רואה כתוב עליו שהוא מטיל מורה על אומות העולם, אין מה לעשות. ולא רואה דבר שהוא מביא חוכמה לעולם, הראיה שלמה. הוא בלעד לא כל חכם, לב אתה תהיה חוכמה. צריך גם חכם, גם גיבור וגם עשיר, נכון? נו, אז מה נעשה? אין ברירה, אלא פשוט לעשות את מילת הלב. זאת אומרת, זה הדבר שיהיה בתיקון או בתיקון, זאת אומרת, יהיה ויצר, אבל הוא ביום השמיני ימול לבשר אותו. מה? או הנה, זה מה שם. הסירות את לב אבן לבשרכם, תתת לכם לב בשר. אבל, ומלתם את תורת לבבכם. גם היה. אבל היה זה גם שם. היציאה בארץ ישראל, כשאתה מיציאה בגזר, היציאה של ארץ ישראל, זה יותר נכון, יותר יציאה. יותר טהור. יותר מסוכנת. כן. אין לי מה שהוא אומר. וגם ללמוד לבשר או? בטח. תהליכים, יש מדרגות. יש מדרגות. מה לעשות? אבל הוא אומר לך שבארץ ישראל זה יותר קל. יותר קל להסיר את החלק הרע של יצר הרע. מה? או, נכון, כתוב שכמעשה הצנעה אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו, אומרת הגמרא, שהכנענים יותר גרועים מכולם. גם שמעתי פעם שהערבים הפלסטינאים הכי גרועים מכל הערבים בעולם. למה נגרור? מה? למה? הערבים הפלסטינאים הם הכי גרועים מכל הערבים שבעולם. כן, כן. בגלל שהם פה. כמעשה ארץ מצרים, אשר אני אביא אתכם שם לא תעשו, וכמעשה ארץ נען אשר אתם יושבים בתוכה לא תעשו. אומרת הגמרא, כנענים גרועים מכולם, והכנענים שאתם יושבים בתוכם הם הכי גרועים. ככה שהיא מביא שם. מה אמר הרב? הרב ארצל אמר שהערבים הכי גרועים זה ארץ ישראל. רוצחים ממש. כן. בואו, נגמר בזה. כך כתוב גם רש"י מביא את זה. רש"י מביא את זה שם כמעשר בסוף פרשת קדושים. לא קדושים, תזריע בצורה, נו. פרשה הזאת. כן, פרשה הזאת, הנה, בדיוק. מה זה? צד הרע של יצר הרע. מה זה? צד הרע של יצר הרע, איפה זה? יש פה תפילה של ספירת העומר, איפה זה? כתוב שמה. תזכנו להסיר את חלק הרע של יצר הרע. כן. אז יהי רצון שבאמת נזכה שזה חלק מהעבודה שאנחנו עושים את זה בימי ספירת העומר, שבאמת אדם זוכה שיהיה לו עושר גדול, איך זה? למה? כי בספירת העומר, אנחנו, לפני שאנחנו אוכלים את האוכל, לפני שמקריבים את העומר, מניפים אותו. נכון? מה זה, מה עושים בעומר? לוקחים את העומר, מניפים אותו להשם. כאילו לומר, ריבונו של עולם, נכון זרענו, נכון השקענו, נכון קצרנו, נכון עשינו כל המלאכות של הפת, נכון אנחנו יגענו, אבל שלך. יודעים זה שלך. אם לא היית מוריד גשם, אם לא היית מצמיח, לא היה קורה כלום. זה שאנחנו נחרוש, זה לא מצמיח עדיין. זה רק מכין את הקרקע לקח את התצמיח. אם אדם זוכר את זה, אז לא זכה דעתו. אם לא זכה דעתו, אז הוא יכול לאכול. אבל אם הוא לא עושה את הקרמת העומר, הוא לא יכול לאכול. למה הוא לא יכול לאכול? כי זכה דעתו, הוא חושב ששלי, לי הארץ ומלואה. לא חביבי, להשם הארץ ומלואה, נתן לך, תגיד תודה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.